שלום לכולם, ותודה שלחצתם על הסרטון הזה כדי לראות דברים מהצ'אנל שלי. אז היום אנחנו נשחק בפורטל, במוד של פורטל. אני יודע שלא עשיתי את פורטל 2 ולא את 1, אבל דרך אגב, אני אעשה את זה אחרי שאני אעשה את המשחק, אסיים את המשחק הזה. דרך אגב, אם אנחנו נשיג 20 לייקים, אז אני אעשה מזה סדרה של פרקים, בסדר? אז נראה כמה אתם תאהבו את זה. טוב, אז אולי נתחיל במשחק כבר. אז משחק חדש, הנה לשחק. אז פורטל זה משחק שבו יש רובוט ענקי יופי, צעדי החוצה סוף סוף מהמעבדה הזאת. רגע, סליחה, מה אני אעשה במשחק הזה אם אני לא במעבדה? זאת הקובייה מפורטל 1, יופי. שלום ציפור. סוף סוף הגענו לחוצה. אוי, מה? טוב, כנראה זה היה רק סרט. אני חושבת שיצאתי כבר. לא, קובייה. רגע, למה לקובייה לב היה משהו אחר שהוא לא לב בסוף? טוב, היא הייתה שחורה בגלל שהיא נעלמה. אם אתם לא יודעים, ככה זה נראה כשדברים נעלמים. טוב. דרך אגב, אני יודע כבר את הקונטרולס, כי אני שיחקתי כבר בפורטל 1 ו2, זה למה אבל שיחקתי בהם, זה למה אני יודע את הכל, בגלל שאני שיחקתי בהם. זה למה התחלתי מזה, כי זה משחק שאני לא יודע בו מה יקרה. לפי מה שאני זוכר מהמשחקים הקודמים, זה מים רעילים. אוקיי, אז בואו נקפוץ. מה שכן, המשחק הזה נראה נורא כיף. אוקיי, להיזהר לא ליפול לאמת. רק רציתי להראות שאל תדאגו אם אני נופל, וזה לא... אם אתם רואים, אני לא נפצע פה כשאני נופל, בגלל שנתנו לי נעליים שאפשר ליפול מאיזה גובה שאפשר. הביאו את זה בהתחלת המשחק פורטל 1. האמת זה היה עליי מתמיד, משום מה. עלים במעלית. רגע, טוב, למה אני למטה פה? בגלל שזה היה סרט. חשבתי, הייתי למעלה בסוף. אוקיי. כן. טוב, עדיין גם המשחק הזה די מרובע כמו מיינקראפט. אבל לא כזה מרובע. רואים, כאילו, יש ריבועים בכל מקום. רגע, איפה אקדח פורטלים שלי? אקדח פורטלים, איפה אתה? מה זה? אני רוצה... מה זה אומר לי? ללחוץ R כדי לעשות סרט. רואים אותי? הנה. כן, אמא, אני עושה... אוקיי, אז עכשיו עשיתי סרט, ועכשיו... אם לוחצים F. שלום, אני... דרך אגב, זה הדמות שלי, אין דמות אחרות. ביי ביי! טוב, אז זה יותר הולוגרמה שלי. אוי, אני יודע. אני חושב שזה מה שאמורים לעשות. אז... הנה... רגע, זה סרטון בתוך סרטון? לא, מקליטים את עצמי רק למה ההולוגרמה עושה, אוקיי. זה לא סרטון. אוקיי, אז... עכשיו... איפה F? הנה. נו. הנה, אני עומד על ההולוגרמה של עצמי. הנה, הצלחתי. עכשיו.
הנה, עכשיו. תראו למעלה. זה כפתורים חדשים. טוב, בואו ננסה לעשות את זה, אני צריך קובייה. אוקיי, אלה... אם לא יודעת... אאו. וואו, זה חדק. אוי, לייזר אדום. נהדר, איך אני אמור לצאת מפה? הבנתי. עושים הולוגרמה של עצמי. אז הולוגרמה תעשי את זה. ועשי לקובייה ליצור. תשים אותה פה. לשבת על הכפתור. עכשיו F. הנה ההולוגרמה של עצמי. בוא נסתכל מקרוב. אוקיי, רואה את הקובייה. הלכתי אחורה על זה. מגניב. מה זה? פה אפשר לעשות פורטלים, תודה באמת. צריכה שקוראים... אני יודע. שנייה. זה מוציא לי את הפורטלים, כאילו אפשר לעשות אותם שוב, אבל לרגע זה כאילו אי אפשר לראות דרכז. אז אתם תבינו, בסדר. עכשיו, לעשות. אז ההולוגרמה שלי תעשה רק פורטל פה, רק פורטל פה. תחכי כמה זמן. הנה. הולוגרמה. אוי לא. שוב. אז הולוגרמה. אז לראות R. אוקיי, זה פה. זה פה. עכשיו לחכות. אוקיי, זה מספיק. עכשיו אני אעשה את זה ואת זה. הולוגרמה, תעשיתי את מה שרציתי. הולוגרמה, לא, מחקתי את פורטלים. יש לי 4 פורטלים, איזה מגניב. טוב. רגע דקה. אז F. אוי לא F. זה פה. זה פה. לחכות. וקיו. הולוגרמה של עצמי. מגניב. אבל זה יהיה... אאו. הולוגרמה יראה לי פורטל בפרצוף. וואי, מה היא? אאו. טוב, כנראה שמצאתי 2 גליצ'ים. טוב, פגעתי בשתי ציפורים במכה אחת. זה היה מגניב. אני אעשה את זה. אולי זה... אני אמור לעשות את זה. אם עשיתם על זה, זה יהיה אני מתקביע.
כן, אם מישהו חושב אתה יכול לעשות מיליון קוביות והכל יהיה קל. לא. אז הנה. R. רק לכם שהקוביה תיעלם. ויצא את הקוביה. קוביה. אוי, בסדר הפוך. ככה עושים. אוקיי, אני בינתיים יעלה על הגב של עצמי ויעשה את זה. טוב, חיו. וואי! קוביה זה נראית כזה. הולוגרמה, זה בדיוק מה שאני עשיתי אז, זה לא אני, זה אני עושה את השטויות האלה. עליתי. הולוגרמה עכשיו את יכולה לבוא. לא, זה לא שומע אותי, דרך אגב, רק אתם שומעים אותי, המשחק לא שומע אותי. אוקיי. ועכשיו אני צריך את הקוביה. קוביה, בוא איתי. אוקיי, זה היה מספיק קל בשבילי. טוב, אולי כי זה הפאזה שלי. ייי, שוב גליצ'ים, וואו! איזה כיף לעשות גליצ'ים במשחקים. טוב, זה לא עצמו, זה רק מוד למשחק, אבל עדיין. מוד מאוד טוב. תקפוץ! זה עכשיו שלב רק 0-0. נהדר. מה רוצים פה את הכל? קוביה, סליחה, מיקרופון. וואו. ספינה. שלום לך ספינה. רגע, זה בוריאלס, האם זה היה או משהו כזה? Half Life, אני חושב. פיפודי? דרך אגב, זה היה שחקנים מהמול. פיפודי, אטלס, פיפודי, אטלס, פיפודי. אני 100% בטוח שגלו בו. איפה אתה? פיפודי, אטלס. וואו, וואו. אמרתי לכם ש... פיפודי, אטלס. פיפודי, אטלס. מה אני צריך להגיע אליהם? פיפודי, אטלס, היי, אני פה. אני בא אליכם, פיפודי, אטלס. פיפודי. פיפודי. טוב, ביי ביי. לאן הם היו? מה? אי? בשביל... מה הכפתור? זה טוב, זה טוב. זה לא טוב, הכפתורים כי הם עושים פה זה לא עושה. אין כפתור,
אוקיי, עשיתי רק דברים טובים. אני מקווה שמשהו לא יקרה והכל, אז מה שעשיתי יתקלקל. אם כן זה יהיה באסה, וגלד שוב תחיה. גלדוס מתה, תודה באמת, אבל עדיין יש שלבים. או כפי שגלדוס קורא להם, ניסויים, שזה רק פאזלים. טוב, אולי זה פאזלים בשביל... היא קוראת לזה מדע. האהובתית הזאת. רק למה יש פה מיקרופון? אין, מיקרופון. זה גן ישן. אם אני הייתי של, כך קוראים לדמות שלי, הייתי לוקח את זה, כי זה עולה עכשיו כסף הדברים האלה. טוב, כנראה שחשוב יותר לתת מהמעבדה הטיפשית הזאת מאשר כסף עכשיו. וואי, גליצ'ים. אוקיי. טוב, כדי שאני אפסיק מתישהו אני אפול לבדוק משהו מהמשחק, ואני יודע שהדמות שלי רוצה לתת מהמעבדה, אבל זה לא כזה כיף סתם לתת מהמעבדה ולרמות. צריך פה קובייה שלא מעליק. מה אני אמור לעשות? סליחה, עד לך מפודי אני יודע. טוב, אוקיי, זה בסדר, אבל שאני לא יכול לתפוס. איפה הלייזר? שלום. וואו, שתי קוביות באותו זמן? קוביות לייזרים? טוב, זה הורס קוביות. אז לא נוציא איזה קוביות לפה. זה לא רק כיף שיש לי קוביות, אבל איך אני אמור להיעזר בהן? זה רק קוביות בלי לייזר. קוביות שעושות לייזר, אבל לא עושות לייזר, כאילו משנות צד ש... טוב, אני אשתמש בהם כקוביות רגילות, אני חושב. אני עכשיו F. טוב. טוב, אני לא יודע... אני אמור אוקיי. זו דרך אחת להדליק לייזר. היה. טוב, אני חושב שאני אעשה. מיד. אני לא צריך לעשות את כל הדבר הזה שלו. יפה! רק מזל שזה היה גבוה יותר. גליצ'ים! שזה יורד למטה אי אפשר. רגע, למה אני יורד למטה? אוקיי. איכשהו עליתי למשהו. מה זה? שלום קוביות. אבל אני חושב שאני... אוקיי. בואו איתי קוביות. בואו איתי. זה מה לי המוסע? טוב, אני חושב שאני הרסתי את הרגליים. ביי!
אתה עושה את זה. למה אתה הורס את הקוביות האלה? אבל אני חושבת ואז זה רק חדר אחד לפי מה שהדברים המקולקלים אומרים. בעיה. מה עכשיו? כן, אידיוט. תיכנס לדייט אולי. אני בטח יודע שמישהו... לא, בעצם לא. שלב 4, אוקיי. אז לא הייתי בשלב. מכונות אמרו שזה היה... מכונה של השלבים בנו. לא תודה. לא. למה החלטתי לעשות סרטון על זה? להזיז את הקובייה והכל טוב אם אני לא מת איכשהו אני ארוס את זה. אני לא יודע כמה כועס אני לא
יש. עשיתי. וואי. גלי. בוא נעשה גליג'ים. אין שום סיבה הבאה. הפעם לא היה גליץ' אבל עדיין. טוב, תקשיבו. בזה אני אעצור את הסרטון הזה בגלל שאתם לא יודעים כמה זמן לקח לי הפאזל ההוא. אז שיהיה לכולם יום טוב וביי.